ועכשיו הגנה. ושימול נותן למנקו לשלושה ראשונה, מנקו פוגע. גלי, האחוזים שלו משלוש לא כל כך טובים לעומת האחוזים משתיים, שהם נהדרים לשחקן בגובה שלו ולסגנון המשחק שהוא משחק. שולדברנד עולה וחוזר, אבל זה מפריע, זה מפריע מספיק לגלי. עכשיו שולדברנד משתלט על זה, יונתן שולדברנד, איזה מהלך חכם אל התרצה. בן שימול מעיף מבט על כל המגרש, מוצא את גריי, גריי לשלשה, ישר מהספסל, ג'ף גריי. מנקו, עוד כדור חוזר בהתקפה של אלת. עכשיו זה מגיע לאיש עם היד החמה, יונתן שולדברנד, מחזיר את אלת ליתרון 11. אלת מחפשת נקודות ראשונות במחצית השנייה. בן שימול לדאבנפורט, איזה כדור, איזו סיומת, סל ועבירה. 15, גלי, עבירה שנייה, גלי, סקנד פאול. בן שימול עם האסיסט השישי שלו. 7 שניות. בן שימול, עכשיו שולדברנד במצב טוב מאוד, והוא גם קולע. בן שימול מוציא למנקו. מנקו ייקח עוד שלשה, ויקלע עוד שלשה. 3 שלשות רצופות של אלעת, גם את זה צריך לפעמים. ענת נדע נמשכת, מנקו עם עוד 2. איזה משחק של רפי מנקו.